מה שיש ככה על הדרך. לבורא עולם, עבד הביא ממיטב התוצרת. התקבלה מנחתו. כל מה שאתה קוראת היום, זה הכל מלכות להשם. שאסור, כשאתה רוצה להביא מתנה לבורא עולם, תקנה את הכי טוב, תשבי, תבשלי, יומיים לפני, תביא את הכי טוב שאת יכולה. כי את שותפה בתוך הסיפור הזה של ארוחת המלכים של דוד המלך בהר ציון בראשי חודשים. תקראו טוב, אני יכול להגיד להם פה חומרים, זה לא שיעור כרגע, אז אני רוצה רק שתדעו. אין כוח יותר חזק בימים האלה, בכלל, מהמקום שנקרא הר ציון. הכותל הוא השלב השני, כי נסביר לכם למה, גם אלו שתקנו את הברכה הגדולה לגאולה, שלושה אותה אנחנו מבקשים. הראשון זה את מלכות בורא עולם. השני זה דוד מלכה משיחה, דוד המלך. השלישי זה בניית בית המקדש. זאת אומרת, בסדר, הראשון זה בורא עולם, זה החצר שלו, הר ציון. השני זה דוד המלך. זה, הוא נמצא שם, רוחו, בניו, נכדיו, נמצאים שם במקום, אתה לא רואה. אז מה אם אתה לא רואה? אתה רואה בבלוטוס עכשיו איך אתה מדליק מכונית, שלט, או איך אתה מחליף ערוצים? אתה לא רואה. אז אותו דבר כמו שאתה לא רואה את הבלוטוס, אבל אם אני אקח עכשיו תוכנה של משדרת מי הוזרק, תוך דקה יהיה לי 100 אנשים מוזרקים, אני אקרא סיפרם לכן יוון, ילחץ, אתם תראו כמה אנשים מוזרקים, יש סביבי. אז תבינו רגע, זה שאתה לא רואה, אבל יש פה שליח נאמן של דוד המלך ושל בורא עולם ושל חיים כהן חלבן, אומר לך להציל אותך, להציל אותך, תעלו להר ציון, ותביאו את הדברים הכי טובים, את היין הכי משובח, את הבשר הכי משובח, את הדגים הכי משובחים, לא לחרטט, לא להביא מתועס, לא עם האי, 200, 500, 300, לא. תביאו מהקונדיטוריות שעושים עבודות רציניות, את הלחמים הכי טובים שיש. למה? למה יש מקום שיקרא בית לחם יהודה? למה בפסח לא אוכלים לחם? למה עוד מעט ביער יהיה פסח שני על העניין הזה של הלחם? מה העניין של הלחם? החיטה. וגם כתוב ששאול המלך ושמואל הנביא ודוד וכל המלכים היו מתכנסים בהר ציון לאכול לחם. אז כשאתם עולים מתוך כוח אמונה פנימית שאתם יכולים לשנות, וזה לא משנה אם הקבוצה לא מספיק טובה לך, שמעתי דברים כאלה, או שאחד שבא לשים לי מוזיקה יש לו אירוע והוא הולך לאירוע. יש המון אנשים שהדפקטיות הורס להם את החיים. הם לא מבינים שהם הורסים לתם את החיים. נתן לך הקדוש ברוך הוא להביא רמקול עם מוזיקה, לשמח אנשים, ואתה מבריז, ארנון היקר? אתה בשמיים מקבל מכות, מכות קשות, ואתה לא רוצה לראות. זה לא רק הוא. כל מי שאומרים לו לבוא מחר, אני בא, ולא בא, ולא מביא את עצמו, ולא מביא תרומה, ולא מביא אוכל, ולא מביא ולא... אתם, אל תבואו. משמיים, אין לכם זכויות. אל תבואו. אל תבואו. למה אתם באים? מי שלא מבין שהוא בא להציל את עצמו, את משפחתו, להתברך ולהציל את עם ישראל כולו. כי מה שקורה בראש חודש בחצר המלך, רואים מי מגיע ובודקים לו את הלב ברנטגן. רוצים לראות למה? הנה גרמאו בלייט. למה אתה לא מגיע להר ציון? שאלה. בחיים לא ראיתי אותך שם. אני אומר, למה אתה מפסיד את ההזדמנות הזאת? חוסר זכויות כנראה. חבל. מה, למה לא להגיע? קחים חופש, קחים יום חופש, זה לא חופש. מי, אתה מפסיד כמה ניירות? אבל אתה יכול להרוויח את העולם שלך, את העולם הבא שלך. אני אומר לכל האנשים שצופים ולא עולים, מי שיש לו סיבות רציניות, יש אנשים סיבות, או מחלות קשות, או הגבלות קשות, אבל הרצון שלהם, יש אישה שלא מגיעה, לא יכולה להיות לה הגבלה קשה, אבל יושבת לילה לפני, והופעה מאפים, ועושה עבודת יד, שהולכת עם שליח, שיביא את זה להר ציון. היא בהר ציון, הנשמה שלה בהר ציון. יש אנשים, תמורה, כל היצר רע שמשחק להם, אל תגיע בגלל זה, כי יש פיגועים, כי יש הזקות. מספיק עם השטויות האלה, די. איזה מונית, יעלה לי מונית יקרה, נוסעים באוטובוס, נוסעים, אז יעלה לך עוד כמה מאות שקעים. אז מה? אין לזה מחיר. יש להר ציון מחיר, לקדושה הזאת יש מחיר. זאת אומרת, אם אתה לא מאמין למי שמדבר איתך כאן או לא מאמינה, אז זאת אומרת, למה אתה עושה בשידור? מה, למה באת לכאן? להתרשם? זאת אומרת, אם אומרים לך, תעלה להר ציון, אז קודם כל, אתה בא להיפגש
אם מי שאתה מקשיב לשידורים שלו, אחד. שתיים, מי שאתה מקשיב לשידורים שלו רוצה להציל אותך. ומציל אותך. והוא יודע שפה תקבל חותמת של מציל אותך. אז יש אלה שהגיעו להר ציון ויצאו, ופתאום מחרת חזרו עם איזושהי מחלה, פתאום שפעת, היו לי איזה שתיים, ואני אומר, שמה, אני באתי להר ציון פעמיים, פעם חזרתי חולה, ואני לא בא יותר. טיפשים מטופשים. הקדוש ברוך הוא, מה זה מחלה? מחלה זה מכילה. כנראה שבאת או באת לשם עם אבונות כל כך קשים, שהקדוש ברוך הוא רצה למרק לך את האבונות, ידביק לך איזושהי משהו שהוא ייתן לך קצת איסורים, בשביל לזכך את הנשמה, שאת הפעם הבאה תבוא להר ציון, אתה תבוא או תבואי מוכנה. זאת אומרת, כבר מזוכחת. לא כולם עומדים בזה, מה לעשות. עכשיו, אז רק שתדעו, אז להר ציון. אבל מי שמגיע לשם, הכוחות שלו מתעצמים, הברכות שהוא מתברך שם, כל אחד לפי צורכו ועניינו, הוא עולם שלם שאי אפשר להסביר אותו בשידור. אבל מי שאתה רואה אותם שהם נמצאים פה בשידורים, ועל אף פעם אתה לא רואה אותם בארציות. אז טוב, אז גם הייתה אשת קוטי שאתה, אבל היא באה, איך שהיא באה לישראל, היא גרה בארצות הברית, נחתה, באותו שהיא נחתה, עלתה לארציון, היא תכננה שהיא תגיע בראש חודש. זאת אומרת, לאחר המונית, היא הגיעה, זאת אומרת שאתה אומר, גם באמריקה יש כאלה שמבינות או מבינים את העניין ואת הכוח שיש בארציון, והיא מודה בזה, אומרת, תשמע, זה עשה לי נפלאות, זאת אומרת, עצם העניין הרוחני שאתה חווה שם, אולי אתה לא מרגיש אותו, אולי אתה לא יודע מה אתה עובר, אבל אתה מזדקח בנפש. אבל לי זה חורה כמו אלה שצופים. אחד, לא תורמים. שתיים, אתה תורם? למה אתה תורם? אני עכשיו ביקשתי לך לשים שנדליר לבית כנסת. אני ביקשתי ממך וממך לתרום להציל את החיים שלך. קודם כל אחד אני מציל לך את החיים, צדקה תציל ממוות. בן אדם נותן צדקה, תקשיבו טוב, כשהוא עושה מצווה, כל מצווה שעושה, יש לו כאן במצח עוד וו. הוו היא נבלעת בסוף היום, כל מצווה שעשית. צדקה נשארת איתך מינימום שבוע. כי צדקה צריך לתת לפחות פעם בשבוע, ומעשרות. זאת אומרת, עכשיו, וגם כתוב פירוש, צדקה תציל ממוות, אתה שואל, אתה פותח, בשבת הגדול קראנו, איפה חיים ניסי ניסים? תעלה להם, זה שתראה, כל הגאולה נמצאת, אתה רוצה שאני אקריא לכם את זה? חיים, אתה פה? איפה חיים ניסי ניסים? עכשיו, שתבינו רגע, הוא לא פה. טוב, אז אני רוצה להקריא לכם את זה, רק שתדעו, זה קראנו את זה עכשיו בהפטרה של לפני פסח, הפטרת שבת הגדול. בהפטרת שבת הגדול, הוא אומר לך, מדובר פה על יונה, תראו. כשהוא טוב, ערבה להשם, ולאדוני מנחת יהודה וירושלים, כי בעולם כשנים קדמוניות. זאת אומרת, קודם כל תביאו מנחה להשם, וזה ערב לו כביכול. אין לו דמות הגוף, אין לו עניין, אבל זה ערב עכשיו. וקרבתי לכם למשפט, זאת אומרת, המשפט, אני עושה אותו צ'יק צ'ק, והייתי עד, ממהר במחשפים ובמנפים. זאת אומרת שתבינו, ובנשבעים לשקר, ובעושקי שכר שכיר, אלמנה ויתום ומתה גר, ולא ירוני, אמר השם צבאות. כל ההוצאה לפועל, שופטים בישראל, הבגץ, הוא נגדך. הם מתחזים ליהודים, מתחזים, כל השלטון שלך, כל ההומו הזה שהוא יושב ראש החרטת כנסת, שבא לך נבעל בלילה, או לא תדע מי בועל, מי שם, וכל היצורים המכוערים האלה שמנהלים לך, וכל המסך נסלב, כל התוספי תיקים, כל אלה באו ולפוגעים במיוחד בחלשים. עושקים, גונבים ומרמים. פה, בימים האלה, ב-76 שנה הארורות האלה, של הקיום של הזבל הזה שאתה נמצא בו. והקדוש ברוך הוא נמאס, הוא רוצה לגאול אותך. הוא רוצה שתגאלו, ולא תגאלו בעין מהגועל נפש שקורא לך כאן. בזריקות שעומד לך ראש ממשלה, הוא והקיבילי בנט, תזריקו, תזריקו, תמותו. עוקץ אתכם כמו נחש ורצתם ועמדתם בתורים, מי שעמד, 6 מיליון חוסלו פה על אדמת ארץ ישראל. חוסלו, אני לא צוחק. רק בניסי ניסים, אלה שיעשו תשובה, יעמדו על רגליהם. רק אלה שהוזרקו ויעשו תשובה, יעמדו על רגליהם. ותקשיבו, תראו את ההמשך. ואומר, כי אני אדוני לא שיניתי, אני לא שיניתי כלום מהתורה שלי. לא שיניתי שום דבר. אני אכניס אותו שם, אותו זה שהוציא אותך ממצרים, אותו זה שברא אותך, אותו אחד שאוהב אותך אהבת נפש. עם ישראל, אומר רבי נחמן, עם ישראל היו יודעים כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך באופן פרטני ואישי, היו רצים חזרה לאבא.
אתה חושב שאתה עושה רווח שניצלת, שעשית, זה הכל אבא נותן לך ולך. שום דבר פה לא שלך, כלום. יש לך חלוך, עשיתי בעשר אצבעות. מספיק כבר, לא עשית שום דבר. איך תרים ידיים, עיניים לשמיים, לארץ, תגיד, אבא, תודה על כל מה שנתת, גם על הלא טוב שאתה כביכול נותן או לא נותן. ברגע שאתה, אני השם, לא שיניתי. מבין את זה, שהוא לא שינה כלום, זה אותו בורא. מי ששינה זה אתה. אנחנו בעבודתנו הרבים, כולנו שינינו ושגינו. תחזור הבית, תורך, תחזור. מה הוא ביקש ממך? הוא לא ביקש ממך שום דבר, הוא אומר לך, בוא תחזור. זה לא נמצא בשמיים, זה לא נמצא מעבר לים. בפיך ובלבך לעשות פעם. בפה שלך, לך תגיד, אבא, תודה. אני הולך עכשיו, מביא להר ציון, קונה את המשהו הכי טוב שאני יכול לקנות. מביא תרומה, צריך לתרום, להקים אפיק שידור להציל עוד 1,000 איש, אתה מוציא את מהעשרות שלך, ואתה לא מתקמצן. אתה לא חושב, כי אם אתה, מי שנותן, תדעו לכם, יש גם עניין של הצדקה. יש לך את מביא 500 שקל, 1,000 שקל. יש לו צער. קשה לו להיפרד מהכסף, אני עשיתי אותו. הצער הזה מביא אותך למידת צדום. הצדקה שלך לא כל כך טובה. לא טובה. אתה נותן צדקה מתוך הלב. היה פה אחד, בא ועלה על במה ואמר, הצלת לי את החיים. אחר כך, התחרט. נתן תרומה, התחרט. אז תבינו רגע, איזה נשמות, מעוותות, איזה דברים קורים פה. זאת אומרת, אתה לא מאמין, אבל מה זאת, אתה רואה אנשים שהולכים, עובדים שעות נוספות, ויש כאלה כאן, ויביאו את מה שאין להם, ויתנו. אני מאמין בבורא עולם, ואני מאמין שאתה שליח שלו, ואתה בא להציל אותי, כי כבר הוכחת שהצלת אותי. הוכחת, אני, הרבה אנשים עוצרים אותי ברחוב וחיים, תשמע, בזכותך לא הזרקתי לתינוקות שלי, לילדים שלי, ואנחנו חיים.